אני רוצה להזכיר לכם את ערב הזום לחברי היחידה, מועדון החברים שלנו, עם אליהו יוסיאן. וכפי שאנחנו נוהגים תמיד בערבים הללו, אחת לחודש, אתם שואלים, אתם המראיינים, אליהו יוסיאן יענה, אף מנחה לא בולם אתכם, לא מסגנן אתכם, ולא מצנזר אתכם. אפילו אני לא. זהו. אם כן, ערב זום, 5 באוגוסט, רשמו לפניכם, 5 באוגוסט, ערב הזום לחברי היחידה. יוני היקר ועמית היקר לא פחות, פחות ותק אצלי, אבל אנחנו מכירים ים של שנים, הוא גם היה בוס שלי ברשות השידור, זה לא סתם. מנכ"ל רשות השידור לשעבר. אני חייב לשאול לשכם שאלה, טוב, ומה הלאה? בסדר, זה עבר ועד כאן, עד להווה, עד לרגע זה. אני דווקא בגלל צוק העיתים שאנחנו בתוכו, ובגלל הוויכוח הגדול שמתרוצץ בתוך החברה הישראלית, אגב החטופים, כן, לא פילדלפי, הרצוי ביותר לנו זה להישאר בפילדלפי שנה, שנתיים, שלוש, אולי יותר מזה. ספק אם אפשר. מה כן אפשר, יוני? ואני גם שואל אותך, עמי. לדעתי, אחרי מה שאנחנו חווינו בשבעה באוקטובר, ולאור הניסיון הרע שלנו עם המצרים, אין תחליף לנוכחות של שהיית קבע של צהל בציר. איך בדיוק לעשות את זה, ואיך לצמצם את הפגיעות האפשריות בחיילי צהל, כי ברור לך שהם יהפכו למטרות של התקפות מצד החמאס. זה דברים שאפשר לדבר עליהם, אבל לדעתי אי אפשר לוותר יותר על הנוכחות של צהל בציר. ואתה? תראה, בסופו של דבר אנחנו הולכים לאיזושהי עסקה. ובעסקה הזאת יצטרכו לוותר, לוותר על דברים ככל הנראה. מה עושים ממה שאומר יוני, אי אפשר, כי הברכות? הדעה שלי כמובן כמו שלי יוני. אנחנו לא יכולים להשאיר את ציר פילדלפי לאף אחד, לא לכוח בינלאומי, לא לכוח אמריקאי, ובטח לא למצרים. זה אומר שאנחנו צריכים להיות שם. אז מה כן? ואם אנחנו אומרים אנחנו הולכים לעסקה, אנחנו נצטרך לוותר, אז כנראה צריך להגיע לעסקה מספיק חזקים כדי לא לוותר. זה הדבר היחיד. נניח שאתה חזק, קודם דיברו על ההרתעה, אני חושב שהגיע הזמן שנפסיק לדבר על המושג הזה בכלל, כי המושג הזה כל כך חמקמק, אז אותו הדבר, אתה אומר נהיה חזקים, בסדר חזקים, אבל לא בציר פילדלפי, הכל פרוץ. זה מה שיוני אומר, וגם אתה מסכים איתו. אין ספק שאני מסכים איתו. אז מה כן? פרוץ זה אומר שאנחנו צריכים להיות boots on the ground, מה שאנחנו קוראים. אנחנו צריכים להיות בשטח. אז אנחנו כן נשאר שם? אז אנחנו כן נשאר שם? נשאר שם, אנחנו נשאר שם, כמובן, לשמחתי תהיה. אז לא תהיה עסקה. אין עסקה עם פילדלפי. לא תהיה עסקה כזו. אני צודק או אני טועה? לא תהיה עסקה כזו. לא תהיה עסקה שתכלול לציר פילדלפי שעובר לידיים אחרות. כן, יוני, זה גם על דעתך. למה אתה מדבר את החמאס? למה אתה מדבר את החמאס, אלעזר? למה אתה אומר... אני לא מדבר, לא, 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 אל תטיח בי את זה, יוני. יוני, יקירי, אני שואל שאלה, אבל אתה מטיח בי אשמה. אני לא מדבר את החמאס, אני שואל שאלות. אוקיי, אתה מציג את העמדה של החמאס. סליחה, זו לא השאלה, סליחה, זו לא השאלה איתה אנחנו צריכים פה בישראל היום להתמודד? אני לא, זה לא... לא, אני לא רוצה לוותר בעניין הזה, יוני. אתה שאלת אותי אישית? לא, כשאתה זורק לי, יוני היקר, כשאתה זורק לי שאלה, למה אתה מדברר את החמאס? חמאסי עליך, בסדר? כי אני לא מדברר, כי אני לא, תן לי לגמור, יוני. אני לא מדברר את החמאס. הם מאוסי כמו שמאוסיך ומאוסיו של עמית. עזוב, חייך, עולה על דעתך, אבל הרי זו השאלה שאיתה אנחנו מתמודדים. זה הרי חלק מהוויכוח המדיני שמתקיים. שאני לא אשאל את השאלה הזו, אתה כעורך בכיר? לא, זה לא אמרתי לך לא לשאול את השאלה הזאת. יכולת להציג אותה שזאת הטענה של החמאס. עכשיו אני אגיד לך למה אני אומר את זה. מכיוון שזה בדיוק הבעיה, שפה רבים בתקשורת הישראלית אומרים, זה לא יהיה, החמאס לא יסכים, הוא יעשה ככה. יעשה ככה ונותנים לו כל מיני רעיונות. אנחנו צריכים לקבוע מציאות בשטח שתקופת את החמאס ותאלץ אותו לקבל את התנאים שלנו. זה מה שאני אומר. ולכן אם אנחנו נבוא בכוח ואנחנו נעשה הכרעה צבאית, אז אנחנו נצליח לקופף את החמאס, גם לקבל, לאכול את הצפרדר הזאת גם כן. זה הכל תלוי בנו, זה לא תלוי בחמאס. זה הכל תלוי במה שאנחנו נעשה. מה שיעשו היהודים זה מה שחשוב, לא מה שאומרים הערבים. יוני, עמית, המסקנה שלי מהדיון הלחוץ הזה, הנושא מלחיץ מאוד מאוד,
דבריך שאנחנו עם המגפיים, מגפיים בעברית צריכה, נשאר שם על הקרקע, בעצם אין ברירה אחרת. אני חושב שאפשר לסכם כך את הדיון. יוני, עמית? כן, מבחינתי כמובן זה לא סיכום הדיון, אבל זה המסקנה המרכזית מהעניין של פילדלפי. יוני? אני שוב אומר, אני מצטער, כמובן, אני מתנצל בפרחנך, ידידי אלעזר, אם פירשת את הדברים שאמרתי עליך. לא פירשתי את אמרתנו. אבל תראה, אנחנו צריכים להפסיק עם כל הדברים האלה, מה יגידו ומה יעשו ומה יאמרו אלה ומה יאמרו אחרת, וכן עסקה ולא עסקה. אנחנו צריכים לעשות את מה שמחויב מהאסון הגדול שפקד אותנו, מהמחדל הגדול הזה בשבעה באוקטובר. וברור לכולם היום, אני חושב, שנוכחות של צהל בציר פילדלפי הכרחית בכל הסדר שיהיה. וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. אומר דבר אחד לסיכום, אני לא רואה דרך, אם אני מסכם את הדברים של שלכם, ורבים אחרים, אינני רואה דרך בה אנחנו יכולים לעזוב בשקט את ציר פילדלפי. אוי לנו על פניו בשלב זה של החיים אם נעזוב את הציר. ואם כך, צריך לחשוב מה אנחנו עושים בתוך המערכת הזו כולה. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נמנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל, ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.